otomatis pasal 18 ayat 19 itu ya jelas. Dan ini nanti ada bodi punya 2, kaki punya 2, jadi sukses. Yang lain diagramu mana itu saja cara simbolis saya kasih saja nanti. 1, ini no, 1, 2, 3, oke. 1, bela. 1. כל עוד בליבנו באימה, רואים שלא שכחת את עמך, רואים שלא הרפאת מלהגן, ודרכנו יום יום מכוון. אפילו שדחינו את בנך ולא שמענו לכל קריאתך, אפילו שעברו אלפי שנה, סומכים אנחנו על הבטחתך. כי עוד לא עבדה תקווה לראות את ארצך בוערת בתשוקה, קוראת ברוך הבא לראות מסווה מוסר ודמנו משוחרר ומהשערים